אני לא בטוח גם בהיבט של הטווח הארוך. אני לא בטוח שיש באמת חלחול של הכרה שבשביל לבנות שותפות אמת ואמון הדדי, צריך לשנות כללי משחק בצורה הרבה יותר יסודית. אני שייך לאלה שחושבים שהשותפות הזאת בין גורמי המשק היא חיונית. אני חושב שכמו שהוצג פה גם בחזון ישראל 15, זה בהחלט מפתח לזינוק המיוחד. ודווקא משום כך, אחרי מה שקרה עכשיו, יש הרבה מאוד אנשים שיש להם סיבות טובות להגיד לי, אמרתי לך. אמרתי לך, איך יכולת לעלות בדעתך שבמציאות הישראלית, הצינית, הכוחנית, הפוליטית, אפשר יהיה באמת לשבור כללי משחק, באמת להגיע לראייה של ארוכת טווח, עם גיבוש משותף של חזון ומטרות, ואחר כך יישום שלהם בצורה לפעמים כואבת, כי יש הקרבה. ואני אומר, התמונה יותר מורכבת, כי אני בהחלט חושב שעצם ההתחלה עכשיו היא התחלה טובה, היא התחלה חיובית, היא התחלה שנותנת בסיס לכך שיש תחושה ציבורית שכל הגופים מתגייסים למשימה, שמכירים באמת בחומרת העניין, שניתן לקדם יחד מספר דברים, אבל בהחלט זאת התחלה שצריכה לעבור שיפור משמעותי בכמה דברים, כי המפתח לכך שנצמח ונתקדם זה שנעשה רפורמות. ואי אפשר בעשיית רפורמות להשביע את רצון כל הצדדים. ברור שיהיה פה דברים שחלק מבעלי קונצסיות ייפגעו, ולכן אם צריך להתקדם בדברים כמו קרקעות או נמלים או חשמל או מים שהוסר או תקשורת או דברים נוספים, יצטרכו ללכת ולגלות מנהיגות בכל הצדדים ולהבין שלא כל האלקטורט של כל אחד יצא שבע רצון, אם זה ההסתדרות או אם זה המעסיקים, יצטרכו לגלות מנהיגות ולהבין שיש פה בהחלט הקרבה. והנקודה השנייה שצריך להבין, שגם שותפות אמיתית, ואני בפירוש מאמין בה, אני חושב שהיא דבר חיוני, שלא נתבלבל. יש בהחלט דברים שהם אחריות הממשלה להגדיר ולבצע. שתי דוגמאות בולטות, אחת זה המדיניות המקרו-כלכלית, כלומר, לא ייתכן שהממשלה תתפרק מאחריותה להגדיר מהו גודל הגירעון, איך לממן אותו, ואיך לנווט את המשק הישראלי בשעה כזו. עוד דוגמה שעלתה, ולכן גם שר האוצר, אני חושב, עמד בצורה מאוד תקיפה על כך שאם נושא, למשל, כמו אכיפת תשלומי מס אמת, ומצב שהממשלה באה ומוקדת בצעדים מסוימים, גם אם זה לא נוח למגזרים מסוימים, זאת בהחלט פררוגטיבה של הממשלה לבצע וליישם. כך שיש בהחלט דברים שצריך לקדם אותם, שותפות כן, התייעצות כן, הסכמה כן, דיקטט בהחלט לא, הכתבה אסור שתהיה, ויש בהחלט דברים שהממשלה היא זאת שנושאת באחריות וצריכה להמשיך לנושאת באחריות וגם לקבוע את המדיניות. מואל, בעיניים של כלכלן ושל מי שהיה קרוב מאוד למשרד ראש הממשלה בשנים האחרונות, אתה מרגיש שזה שינוי? אנחנו עומדים, באמת עומדים על סיפור של תקופה שבאמת אנשים מרגישים את הדחיפות המיוחדת? אני לא בטוח, ואתה יודע, דחיפות זה לא דווקא גרשם לטובות. הרי אנחנו חיים במדינה שהדחוף תמיד דוחק את החשוב. הסוגיה שלפנינו היא חשובה, היא חשובה את האתמול, היא היום, והיא חשובה גם מחר, וכך צריך להתייחס לזה. תראו, אנחנו מצויים זה זמן רב בשיווי משקל רע. מה זאת אומרת? התפתחה אצלנו תרבות כוחנית, לעומתית, בין כולם לכולם, בין הממשלה לכנסת, בין האוצר למשרדי ממשלה אחרים,
בין הסקטור הציבורי לסקטור העסקי, בין העובדים לבין האחרים, וכך הלאה וכך הלאה. ומה שצריך להבין, אנחנו נוטים בקלות לעשות פרסוניפיקציה של המצבים האלה ולהטיל אשמה על פרסונות מסוימות או על גופים מסוימים, זה לא כך. כל אחד ואחד הוא רציונלי לחלוטין, וזו הצרה, כי הרי שיווי המשקל האלה נתמכים על ידי כוחות של רציונליות, לא של חוסר רציונליות. אם האוצר רואה לפניו מצב שבו בכנסת נשפרים הצעות חוק פרטיות, אז הוא משחק משקע בונקר, כן? זה מחזק את הנטייה של השני לבוא ולתקוף, וכך הם מול שרים, וכך הם מול גופים אחרים, וכך הלאה. לכן צריך להבין את עומק הבעיה. אנחנו לא נמצאים במצב שבו אם רק נשנה את ההתנהגות של שחקן אחד, הכל יהיה בסדר. לא כך. אנחנו צריכים לשבור פה תרבות, גם שלטונית ושיווי משקל גרוע מאוד. האם הדבר אפשרי? אני חושב שכן. אני חושב שאין לנו ברירה. לא ייתכן שבמדינת ישראל המדיניות הכלכלית-חברתית תיקבע על ידי גוף אחד יחיד, או תיקבע על ידי עימות בין גופים שונים. לא ייתכן דבר כזה. התוצאה היא גרועה לכולנו. ואני ראיתי זה כל פעם כשהלכנו בדרך של עימות, של מניעת התעברות, התוצאה הייתה גרועה לכל השחקנים. לא שאחד יצא עם ידו על העליונה. מבחינה הזו אין לנו ברירה. השאלה, איך עושים זאת? האם במה שקרה לאחרונה יש פתח לזה? אולי, אבל עם סימן שאלה גדול. רבותיי, אנחנו רחוקים מאוד משולחן עגול במובן שאנחנו היום רוצים להגיע אליו. רחוקים מאוד, בואו לא נשלה את עצמנו. ומה שקרה, כפי שירום רמז, כן, בממדים מסוימים לא מקרב אותם, כי יש גופים שכבר נפגעו, כן, ואולי ירצו לחזור אחורה. הדבר אפשרי, אולי יהיה לנו הצירוף, אני מוכן גם לפרק, אבל זה הכרח, אי אפשר להמשיך בדרך שהיינו עד כה. עופר, מילות סיכום על הסוגיה, האם אנחנו, יש מספיק תחושת ציבור, דחיפות בקרב כל השחקנים הרלוונטיים, הנדרשת כדי לעשות שינוי משמעותי בהתנהלות או באותו שיווי משקל רע עליו דיבר מנואל? אני מרגיש שיש פער אדיר בין מה שאנחנו מרגישים, נדבר על ראשי המערכות, לבין התחושה האמיתית בציבור. אבל אנחנו הרגשנו את המשבר הזה, נדמה לי, הרבה לפני שהוא פרץ במלוא הכוח. אפרופו שולחן עגול ושולחן דיונים, אנחנו, הדבר הראשון שעשינו גם המעסיקים וגם אנחנו, זה העברנו את התחושה שלנו לממשלה, העברנו את התחושה שלנו למשרד האוצר, עוד בזמן שהיינו יכולים לטפל בחדרי חדרים ולנסות להיערך למשבר הזה, אולי בצורה הראויה ביותר. כשאני שמעתי את ידידי וחברי ירום אריה, ולצערי אני אומר, יש שולחן עגול, אבל הוא לא שולחן עגול אמיתי עדיין בצד של הממשלה. בין שרגע לבני היו המון שיחות, שהבנו שאם אנחנו באמת רוצים להגיע להידברות אמיתית, אנחנו צריכים להאמין שזה הדבר הנכון למדינת ישראל ולמשק. ובאוצר, לטעמי, עדיין לא הפנימו את זה. ודווקא מה שאמרת פה, ירום, זה נכון שהממשלה היא ממשלה נבחרת והיא הריבון, אבל תחשוב שכל הכוחות בשוק יושבים, לכל אחד יש רעיונות כאלה ואחרים, ומה רע בזה? ואם אתה בא ואומר בגישה של אני יודע מה צריך להיות, אני החלטתי, ובואו נשמע אתכם, אוקיי, קיבלתי, לא קיבלתי בגישה הזו, לעולם לא נוכל לעשות שולחן עגול אמיתי. עכשיו צריך גם לזכור להיות עגול, שהתולדה של השולחן העגול הזה היא לא בגלל שהממשלה רצתה שולחן עגול, היא בגלל איזה סוג של אילוץ פוליטי. צריך לזכור את זה. וחבל, אבל דווקא בגלל שנוצר האילוץ הפוליטי הזה והתיישבנו, ואני חושב שכל הצדדים למדו לקחים מההתנהלות בחודש האחרון, כי היה מאוד קשה, אני אומר את זה בהגיד.